הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי, והיא למה בעצם אנשים מחפשים פתרונות קשים למרות שיש להם פתרונות פשוטים שזמינים עבורם בצורה מאוד פשוטה. ואני אסביר. כפי שכבר הסברתי, הדרך להשיג את האושר המוחלט הגדול ביותר, הדבר הטוב ביותר שבן אדם יכול לפנטז עליו אי פעם, היא על ידי הפתרון הפשוט ביותר בעולם. הפתרון הפשוט ביותר בעולם, הדבר שכרוך באפס אחוזי מאמץ, או המאמץ המינימלי שכרוך, שבן אדם צריך להתאמץ, זה בסך הכל תהיה אמיתי. תהיה אמיתי עם עצמך, ואם קשה לך להיות אמיתי, תגיד, קשה לי להיות אמיתי. ואם יש משהו שאתה רוצה אותו וקשה לך להשיג אותו, תגיד, האמת היא שאני רוצה אותו, והאמת היא שקשה לי להשיג אותו, והאמת היא שאני מתאמץ, והאמת היא שאני מיואש, והאמת היא שאין לי מושג מה לעשות, וכו' וכו'. בסך הכל תגיד את האמת. אם תגיד את האמת, תראה שתרגיש טוב מעצמך. והפתרון והמשימה הכי גדולה בעולם, שהיא משימת האושר, שבן אדם אומר, איך אני יכול להיות מאושר? איך להיות מאושר? כי על ידי הפתרון הפשוט ביותר, להיות אמיתי. אתה לא צריך לשנות את המעשים שלך, אתה לא צריך לחשוב דווקא בדרך מסוים, אתה לא צריך כלום. תהיה אמיתי עם עצמך. כל השאר יסתדר מעצמו. אמיתי פירושו, אל תשקר את עצמך. רוצה לשקר את כולם, את עצמך, אל תשקר. ועכשיו השאלה נשאלת, זה בעצם למה אנשים מחפשים פתרונות קשים? אם באמת להיות מאושר זה כל כך פשוט, אז למה אנשים מחפשים פתרונות קשים ומחפשים? זאת אומרת, אם מישהו היה הולך ברחוב ואומר, תקשיבו, יש לי את האושר הגדול ביותר לתת לכם, אבל בשביל זה כל אחד צריך לשלם 10 מיליון דולר ולטפס לירח, יכול להיות שאנשים יהיו מטפסים לירח, משלמים סכומי כסף גדולים. אבל ברגע שבא בן אדם אומר, תקשיב, כל מה שאתה צריך לעשות זה לנסות להבין את עצמך, תהיה אמיתי עם עצמך, ובזה תהיה מאושר. אנשים אומרים, מזלזלים, אנשים אומרים, מה, זה פתרון פשוט מדי, זה פשטני מדי. יש דברים אחרים, הרבה יותר רציניים, שאתה צריך לעשות ככה וככה, ולעשות מדיטציות כל היום, ודברים הרבה יותר רציניים. אז לא, ואנשים פשוט מזלזלים בדברים הפשוטים. השאלה היא, למה? והתשובה היא, השורש של העניין הוא די פשוט. העניין הוא שיש שתי רמות של שינויים בעולם. יש את הרמה החיצונית ויש את הרמה הפנימית. ואם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שברמה החיצונית, ככל שהשינוי גדול יותר, כך הוא דורש יותר מאמץ. לדוגמה, נגיד שעכשיו ירצו להנחית על לבנות בית על הירח. רוצים לבנות בית על הירח. זה שינוי מאוד גדול. כמה מאמץ צריך להשקיע בשביל להגיע לירח ובשביל לבנות בית על הירח? צריך להשקיע מאמץ גדול, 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 גדול. ואם עכשיו ירצו לבנות בית על השמש, ואם ירצו עכשיו להגיע מחוץ לגלקסיה שלנו, זה בכלל דורש מאמץ ושנים ושנים ושנים, 100 שנה, 1,000 שנה, השקיעו את כל המשאבים של העולם, לא בטוח שצליחו להגיע לצד השני של הגלקסיה שלנו. זאת אומרת שפרויקטים גדולים צריך עבורם הרבה מאוד מאמץ. עכשיו, אם אנחנו נתבונן על האושר של, אם אנחנו נתבונן על האושר, האושר לדוגמה הוא הפרויקט הכי גדול בעולם, כי כל בני האדם בעולם לא מסוגלים להביא את עצמם למצב שבו הם לא ירצו להרגיש יותר טוב ושהם לא יפחדו להרגיש פחות טוב. אין כזה דבר. כל בן אדם ובן אדם אקסיומטי, תמיד הוא רוצה להרגיש יותר טוב, תמיד הוא מפחד להרגיש פחות טוב. ולמה? למה זה ככה עובד? כי עצם זה שהאדם קיים, שהאדם אומר את המילה אני, עצם זה, זה דופק אותך. למה זה דופק אותך? עצם זה שאתה קיים, וזה לא העניין אם אתה אומר את המילה אני או לא אומר את המילה אני. העניין הוא עצם זה שאתה קיים, אתה בעצם נפרד משאר הדברים שנמצאים סביבך, ואוטומטית זה יוצר אצלך תחושת חיסרון, ואתה תמיד תרגיש שחסר לך משהו, ולא משנה מה יהיה, אתה תמיד תרגיש שחסר לך משהו, ולכן אתה תמיד תרצה יותר טוב, ותמיד תפחד שיהיה לך פחות טוב. ככה זה עובד, תמיד. ולכן בעצם המשימה הקשה ביותר בעולם היא המשימה של כיבוש העושר. זאת המשימה הקשה ביותר בעולם. למה? כי יש פה גם את העניין של הפרדוקס, כי זה דבר ויפוחו. איך אתה גם יכול להיות קיים וגם לא להרגיש את החיסרון מעצם זה שאתה קיים? ולכאורה, בשביל המשימה הקשה הזאת ביותר, כנראה שצריך מאמץ אינסופי. אולי צריך מאמץ אינסופי, ואולי אין דבר הזה בלתי אפשרי, אולי אין פתרון לדבר הזה. והבשורה הטובה היא שכאשר השינויים הם חיצוניים בעולם של הנפרדות, באמת בדברים האלה, ככל ששינוי גדול יותר, ככה צריך יותר מאמץ. יחד עם זאת, בעולם הפנימי של האדם, שמה סך כל המשאבים נמצאים אצלך כבר בפנים. זאת אומרת, סך כל תכונות הנפש שלך, יכולות השכליות שלך, יכולות הנפשיות, הפוטנציאל הרגישי, כל הדברים האלה כבר קיימים אצלך ב-100% בתוכך. זאת אומרת, אתה לא צריך לשנות שום דבר במציאות. העניין הוא, כאשר אתה רוצה להגיע לירח, אתה צריך לשנות הרבה מאוד דברים במציאות כדי להגיע לירח. יחד עם זאת, כאשר אתה רוצה להיות מאושר, אתה לא צריך
לשנות שום דבר במציאות. שום דבר פירושו שום דבר. שום דבר שאתה עושה, שום דבר שאתה מרגיש, אתה לא צריך להיות יותר שמח כדי להיות מאושר. ואני חדד, להיות מאושר פירושו להפסיק לחפש את האושר. תפסיק לחפש את האושר, הסתדרת. תהיה שמח ותמשיך לחפש את האושר, עדיין אתה לא מאושר. אני כרגע מדבר על איך בן אדם יכול לגרום לעצמו שמעצמו הוא לא יחפש להרגיש יותר טוב. אתה לא צריך לשנות שום דבר בצורה שבה אתה מתנהג. אתה לא צריך לשנות שום דבר בצורה שבאותה אתה מרגיש. אתה לא צריך לשנות אפילו את צורת החשיבה שלך. אתה רגיל לחשוב בצורה מסוימת, עכשיו בצורה מסוימת. אתה רגיל להאמין במשהו מסוים, תאמין במשהו מסוים. הדבר היחיד שבן אדם צריך לשנות זה בתוכו. מה זה בתוכו? במקום שנמצא עוד לפני הרצונות שלו. מה זאת אומרת? בן אדם מאושר, גם הוא אומר שזה טוב וזה רע. גם הוא רוצה את הדבר הזה ולא רוצה את הדבר הזה. אלא מה? שהוא מכיל בתוכו ברמה פנימית יותר גם את הרצון הרע וגם את הרצון הטוב. זאת אומרת, טוב לו גם כשהוא אומר זה טוב, וטוב לו בדיוק באותו מידה, גם כאשר הוא אומר הדבר הזה רע. זה נקרא אושר, שאתה במקום שבו גם הטוב וגם הרע שניהם טובים לך באותו מידה. והדבר הזה הוא שינוי פנימי בתכלית הפנימיות של האדם, כי הוא נמצא בחיבור שבין האני של האדם לבין המציאות. שם נמצא קו התפר. מה זאת אומרת? האושר כל כולו כרוך בדבר אחד, בכך שהאדם יבין מי הוא. כפי שהסברנו, אף אחד לעולם לא יכול להיות מאושר בשלמות, משום שעצם זה שאתה קיים, זה גורם לך לכך שתרגיש חסר. יחד עם זאת, יש פתרון מאוד פשוט לעניין. אם האדם יתבונן מספיק טוב, ישאל את עצמו מי אני, מה זה האני שלי, מה זה הדבר הזה אני, שאתה אומר את המילה אני, מה זה האני, האדם יראה במו עיניו שהאני שלו, למרות שהוא נפרד משאר הדברים בעולם, אף על פי כן, בו זמנית, למרות שאתה אומר זה אני וזה לא אני, אף על פי כן בו זמנית, אתה כרגע ממש מחובר באופן מוחלט לכל שאר הדברים שנמצאים בעולם. וכשאני אומר מחובר, לא הכוונה שאתה מחובר, הכוונה היא שבפרספקטיבה מסוימת אין אני בכלל. יש מקום מסוים בפרספקטיבה מסוימת שבו אין מקום, אין זמן, אין ישויות שונות. זה לא שאין אני שני, זה לא שהאני שלי מחובר לשאר הדברים. הכוונה היא שיש פרספקטיבה שבה הכל אחד. מה זאת אומרת הכל אחד? שאפילו אתה מסתכל ימין, אתה מסתכל שמאלה, אתה לא יודע להבדיל ביניהם. למה? כי זה אחד. אין הבדל בין צד ימין לצד שמאל. אתה אומר, אין הבדל בין מה שנמצא, מה שיקרה אתמול, מה שקרה אתמול ובין מה שיקרה מחר. אין שום הבדל בין שום דבר לשום דבר. ובפרספקטיבה הזאת אפילו אין מקום ואין זמן, ואין אני, ואין אני נפרד ואין שום דבר. והעניין הוא די פשוט. מי שרוצה להיות מאושר בשלמות, הוא צריך להבין שלמרות ששינויים גדולים, כדי להשיג אותם צריך לעשות מאמצים גדולים, אף על פי כן השינויים הפנימיים, כל מה שאתה צריך לעשות אותם זה נמצא בנקודה הפנימית ביותר. הנקודה, האושר הוא בדבר הפנימי ביותר, כי לא משנה מה יהיה לך, זה לא משנה אם תהיה מאושר או לא, זה משנה מה אתה מרגיש בתוכך. ולכן השינוי הוא נמצא בנקודה הפנימית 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 ביותר, והנקודה הפנימית ביותר היא נקודת ההבנה. היא לא נקודת העשייה, היא לא נקודת הדיבור, היא לא נקודת המחשבה, היא לא נקודת הרצון, היא לא שום נקודה. היא נקודת ההבנה. מה הבנת? האם הבנת שהכל אחד או לא הבנת? אם הבנת שהכל אחד, אז טוב לך, כי אתה תחווה את המציאות אחרת. אם לא הבנת שהכל אחד, המשיך להיות לך רע. העניין הוא זה נקודת ההבנה שהיא הפנימית ביותר. ומאחר שהנקודה הפנימית ביותר, היא גם כן כרוכה ב-0% מאמץ. כי כל מה שאתה צריך לעשות, זה אך ורק להיות אמיתי עם עצמך. אם תהיה אמיתי עם עצמך, תהיה אמיתי עם עצמך, תנסה להבין מה אתה באמת רוצה, מה אתה לא רוצה, מה זה אני, למה אתה רוצה את הרצון, תנסה להבין קצת, לא, אל תשנה כלום. אתה רוצה משהו, תמשיך לרצות אותו, אתה לא רוצה, אל תרצה אותו. רק תבין את עצמך, ובן אדם שיבין את עצמו בשלמות, זה עצמו, שזה הדבר הפשוט ביותר, בסך הכל תהיה אמיתי. קשה לך, תגיד קשה לי, רע לך, תגיד רע לי, טוב לך, תגיד טוב לי, זה הכל. מי שיעשה את זה, יראה שהאושר, שזה המשימה הגדולה ביותר, מאחר שהיא הפנימית ביותר, היא גם כרוכה ב-0% מאמץ, ועל ידי זה אדם יהיה מאושר באמת. ובמילה אחת אחרונה, אנשים סקפטיים, חיפשו אושר ולא מצאו, וחיפשו ומחפשים, ועד יום אף אחד עוד לא מצא את הדרך איך להיות מאושר בשלמות. ומה שאני אומר, זה תהיה אמיתי עם עצמך עד הסוף, בסוף בעין שלך אתה תראה שהכל אחד, וכשתראה שהכל אחד אתה גם תרגיש את זה ויהיה לך טוב באמת. משיהיה לכולם המשך יום אמיתי וטוב באמת. תודה.